יאללה. צד שני, שמישהו יעמוד בצד השני, אין שם אף אחד. נצלם את הצד השני גם. אולי הם עולים פה. הנה, פתח. מה? איפה? אוכל, לא זה. מי דופק? פתח את זה, פתח את הקרש, אוכל לקרש הזה. פתח את הקרש הזה, כן, יש לזה קטע לקרש. שימו לב, אולי יש יציאה בגרה. דפיקות מהאוטו. כן, אני פוגע במשהו? רגע. רגע, לא, זה מגש. הנה, זה מברגה, כן, תביא מברגה. יש לו בצד השני. כן, זה הקרש הזה. ככה מברגה. לא מברגה, צריך בורא. צריך חבר'ה, נביא אותו. לא, אתה לא יכול, אתה דורך על זה. יש לך פה? לא, אתה דורך על זה, יאל, אתה דורך, אתה לא יכול להציג. יאל, חפלה עליך. יאל. נעשה את זה חכם. איווה, הנה, הוציא. תרים. תערוך, תעלה מופנה. לא לקום. אזיקים על כולם. חיפוש ואזיקים. זה השני, שפוק את הקיר. יאללה, זהו. רגע. חבר'ה, שבו. זהו. יאללה, עוסקים אותם, אחד לשני. בסדר? אחד לשני. תביא ידיים.